אני האדם שחוקים, שיודעים בדיוק מה ומו ואיך ולאן זה הולך. מכירה את המכונה, היא מכירה אותה. למה שמן? זה שמן? מתיחת פח, כמו שאתם רואים. זה טיפה סולר. בגלל המהירות אנחנו מונעים טיפה את החיכוך. למדנו עם הניסיון, שכדי למנוע את החיכוך טיפה משמנים ונותן תוצאות יותר טובות. מי שיוצא מצליח לגשת. כן, אנחנו יוצאים.